לך רעשים, תן לי לנשום. שק תמיד. איזה הרעשים האלה? לא יודע, יש לי מאזניות, זה שלי לא משהו. אז תוציא אותם, בבקשה, אחי, לא שומעים כלום. אבל גם אני רוצה לדבר, מה זה תוציא? שלום לכולם, אנחנו כאן עם עמית, עם דניאל. רק תדעו, אני ודניאל מצלמים, אז מצטער תשמעו. הוא כבר אמר לכם שלום לי יותר, כן? אני אקרא. Use the Desperado versus Spec included. Always play on normal difficult. difficult normal. מדי. רעשים. יש לי מאזניות רעשים. רעשים חלשים. אוקיי, נו בוא נתחיל כבר. רגע. Always have command blocks enabled. פה יש לי קצת לאגים. difficulty detector. אוקיי, בוא נתחיל מה. רגע. This is the tutorial stage designed to teach you about all of the תביא את המים, צריכים אותם. all of the unquiet futures in this map. Please read and follow תזרוק all את the החרבות signs מחוץ לעולם. אוקיי. 2 versus עמי, תזרוק את החרבות שלך מהעולם. לא יודע, קיבלנו את זה, אבל שכחתי מה עושים. לא, יש לי בור אז אוקיי, צריכים ללחוץ על הכפתור, דניאל. אוקיי, עכשיו זה אומר... עכשיו לפה. חצו על הכפתור. אוקיי, טלפורטינג. רגע. מה זה? Desperado by okay, retrospect multiplayer. Are all players using the retrospect? כן. This map use a custom retrospect. לא משנה, זה לא קשור. בוא נחת על הכפתור. חצו שוב. חכו לי, מה? אוקיי, פה רגע, אני קורא. Gain honor by completing quest. Lose honor by doing bad. לא, אל תקחו. honor by dying. קחו. דניאל, קח אוכל. All תן לו players פעם. share the same honor. דניאל, קח. דניאל, קח אוכל. אוכל, לא מים, אבל זה מביא אוכל. אופס, זרקתי לך 58, תביא אותם. זה לא 50 ומשהו. 53. יאללה, דניאל. לא, כולם ציבור ואמרל. אחר כך עוברים לשם. רגע, שנייה. אוקיי. נו די. Your teammates... אילה, יש לך בור? מה זה, עמית? זרוק את זה, זה לא הוגן. אסור להתחיל. רגע, שנייה. אני קורא, זה צריך לקרוא אמרל. כאלה. יאללה, אבל צריכים להמשיך לסימני שאלה. כאילו, מה כל אחד אומר? יאללה, בואו. למה זה לא שגר אותי? אוקיי, הנה הסימנים, מה הם אומרים, דניאל? שנייה. רד, מיין קווסט. מה זה אומר? תגיד להם, בעברית. אדום, משימה חשובה. כחול, משימה משנית כזאת, כאילו, לא באמת. ספיץ' בבל, דיאלוג. זה בוא, מדבר עם מישהו. אל תלחץ, different icons above NPC threat. הנה אני. לא משנה, יאללה. זה אומר שזה יהיה מעלה. אני מקווה שתראו את האינטרו החדש שלי ושטוב. To begin a first quest, talk to the NPC to complete the quest. Write the quest item with the NPC. Try it out on the NPC behind you. יש פה מים. צריך להחליף איתו. נו, יש לי מים. יש לי לא, מלא. לא, מים מיוחדים כאלה. טוב, די, תן לו. לא, חצו על זה. כן, מים מיוחדים יש לו. חץ על זה, על הכפתור. לא על זה. אוקיי, בוא נתחיל. Begin your adventure. תתחיל וואו. להרפתקה. אוקיי. כן, אני אוהב את הדבר הזה. דני, יש פה ספר. כן, רגע. מה זה? זה כלא? כן, אנחנו בורחים מכלא. הוא יושן. זה. תישן, אל תתייחס אלינו. אוקיי, יש פחות להגיד. קח, דניאל. ספר. אני פה בתיבה. הבאתי לך ספר, זרוק לו. אני אקרא. וואי, זה יהיה קריאה. אני אוהב לקרוא. נם. דוטס, מחשבות. A mysterious אוקיי, man חכה. moved into the old manor of gold Dust Valley. בן אדם סטורי. שמתי ענה לו להפריע.
אדם מסתורי הלך לאיזשהו מקום לפני כמה ימים, לא יודע, זה גולד דאסט ולי. אז איך אנחנו צריכים לברוח? And I thought nothing of it. He began hearing townsfolk to join בסדר. his clan. And אתם שומעים or אותי? later, he כן. approached me. When he heard that שלא, I was the best gunslinger in the town. הוא ישן למה הוא He offered me מסתכל. 15 emeralds to join him. מפחיד אותי. When I refused, he kidnapped my family and found Oh. it. He tried Okay. just זה מפחיד. to rapture. אני זוכר שראיתי איזה סרטון כזה ראיתי סרטון על זה וראיתי שאין דרך החוצה. I have no choice but to דניאל, join his clan. אין דרך החוצה, חייבים לשים גיימוד. כי אין דרך טוב. החוצה. Having collected your נו, אז מה עושים? תקרא כבר. נו, Oh. What? היי, די, למה הרבצת לי? You, what that noise? אוי, יש! hey, you, follow me. Wait, who are you? I will explain later. We have to train. רגע. נכון, אין לכם. וואלה, עכשיו צריכים להיכנס לסירה. ויהיו כאלה שיתקפו אותנו. די, אבל אל תרביץ. אני אוהב את הקטע הזה. בואו. אין לי חיים בגלל עמית. איי, לא, רגע. אני לא הרבצתי לך. יש לי לאגים. שיגרתי אותנו. אוקיי, יש פה למה? אבל משהו. די, אני רוצה לראות. רגע, אני יש פה מחפש משהו. בתיבות, ייי! מצאתי. חפשו בתיבות, יש בתיבות דברים. מה זה, אבל תביאו לי גם. אני מצאתי רובה Why did וחרב. you מה אני... save me? I need to go back to save my family. If you want to save your family, you have to trust me. You need to איזה... אבל תביאו לי גם דברים. כן, תביא לי גם, מילה. קח, קחו אוכל. יש לי רק מים אני. תביא. די, אבל לקחת הכל, תביא גם. יש לי עכשיו אחד ולך אחד. למה אני לא יכול לשתות? למה המים האלה? זה סתם. מה זה? אני שם מים. סיכוי של מים, אחי. לא, אל תיגע בזה. רגע. וואי. כן, חצי לקח. You will probably find some gear. נו, דניאל, ביי כבר לחור. רגע. Watch the captain. אל תיגע, עמית, Obtain אני some לוחץ. weapons and return to the old- אני לוחץ עכשיו, אתם לחצתם. אוקיי, נו, מה יאללה. משנה אבל? יאללה, נו, תחצו. לחצתי. תיבה. יש, דברים. תביאו לי גם. מי רוצה את הנעליים שלי? לא. לא, אין לי אפילו נעליים. יש לי כובע. קחו את החרב שלי. יש לי כובע. אין לי כלום, אתכם. אתם לקחתם הכל. או, יש תשיג. כאן אקדח. יש לי אמרלד. יש לי אקדח. רגע. אוקיי, אנחנו ממשיכים. רגע, יתקיפו אותנו אמרת, לא? רגע, אבל אל תמשיכו בלעדיי. כן, אני גם... צריכים להמשיך. חצו. מי שמצלם ממשיך קודם, כאילו. אילי ואני צריכים להמשיך קודם. נו, למה? מלא זה. חפשו דברים, בטח יש דברים שלא מצאנו. זהו. חפש, נו, אני מחכה פה. נראה לי שאני יודע, זוז. לא. יש פה תנור. אני לקחתי משם. בתנור יש מה. לא, אין. לא, יש, אני לקחתי. כן. צריכים לחזור אחורה, חבר'ה. כן. מה? מה? למה אבי, אתה חצי סגר לקחתי. אותי? הנה. אנחנו צריכים למצוא משהו. אני הלכתי... לא. הלכתי שוב לעשות. Wait, what was that? I think the train... הצלחתי, דניאל. הצלחתי, שיגרתי אותנו. תראו, יש פה טוב, כאלה שנייה, שהם רעים. שנייה, רגע, אני אסתום את זה. הם טובים, אבל יש כאלה רעים. תפרו קומדנאפל. לא, אבל די, גם אני... תביא משהו, אילי, אתה לוקח. לא רוצה, מה? יש לי קומדנאפל, מה אתה רוצה? היי, אמרלד ובקבוק של... אבל אין לי כלום. בוא נמשיך, לקחתם תשיג הכל. עמית. הנה מישהו רע, הנה מישהו רע. וואו.
יש, הרגתי אותו. תמשיך את האמו. תמיד משהו. אין לי כלום, אבל אם אני יהיה לי עוד רובה, אני אביא לך. אוקיי, דניאל, ממשיכי? תמשיך. ממשיך. רגע, אבל יש כאן אנשים רעים כאילו, אתה לא רואה. אבל הרגנו את כולם. אז מי זה? או. יש פה עוד משהו לקרוא, דניאל. אילי, הצילו! הרגתי. יש? מה זה? מה קיבל? פה אתה, דניאל. יש לי לגים. ודי, אמין, די, מה זה האנשים האלה? נוי. תראו את האוזניות. או. עמית, למה אתה מדלג על טיפה? מי חזיר אותנו אחורה, דניאל? הנה, לא, היינו פה, צריכים ללכת קדימה. זה פה. אני פה. לא, אני עברתי מלא. דניאל צודק. הנה, אני פה. כן. אני בקטר. דניאל. עמית, איזה חרב יש לך? עץ. כן, יש לך חרב עץ. אין לי חרב. הנה, קח. דניאל, קח. יאללה, תלחץ עליו. לחצתי. Please don't hurt אתה me. צריך... I am not bandit. I'm here to help. They broke the lever, try to stop the train. And I don't have anything to put out the building. לא. What we should do? מה אנחנו אמורים לעשות? יש פה כפתור. שנייה, אני עוזר ואני רוצה להמשיך את זה. עוד... לא, רק זה. כמה זמן אני מתחילים להמשיך? אני לא יודע. הנה, שיגרתי אותנו. היינו צריכים לכבות את האש. איפה אתם? Thank you guys. אני פה. דניאל, I know where the bandit went. דניאל, אני מחזיר אותך Try אלינו. to escape on the roof. What the fuck, איפה אתם? תאשר, לא, אל תאשר, דניאל, אל תאשר. למה? לא השארתי. שיגר אותם. לבד. וואלה, עכשיו אנחנו צריכים להיות על הרכבת, בואו, צריכים להרוג Guys, אותם. stop the train. תהרוג אותם. אין לי אקדח, אני רק כדורים. לא, שתפלתי. יא. אוי, כדורים. אני צריך את האמו הזה. איך אני יודע את זה? נפלתי, מה אני עושה עכשיו? לא יודע, אני פה מסתדר. ערב על חברים. חברים. אני עומד לסיים. איפה? כן, זה שיגר אותנו, יופי. אני הרגתי כבר מלא עד שאתם באים, וואו. אני חייב אוכל ואין לי חיים. אני הרגתי את כולם. לא ראיתי הרגתי את כולם. לא, יש כאן עוד. בסדר, אבל הרגתי את כל השאר. תביא לי, אני אותי לאחורה, חכו אין לי. לי חרב, אחי. יש. דו. יא, להתאבד. הרגתי אותו, די, הרובה שלי, די. איזה רובה? יצא ממנו, מה יצא ממנו? תביא לי, די. הוא יצא ממנו... לא, יצא ממנו הדבר הזה להשליט את הבחורה, ויצא ממנו. אז יאללה, צריכים לרדת. לא, זה תחילת הרכבת, בואו. צריכים לעבור דרך המנהרה, נראה לי. כן, אני מכיר את המפה הזאת, אילי. נו, נכון. מה, למה? איפה אנחנו? מה? למה אני לא יכול לצאת? חכו. אין כלום, בוא נמשיך. Well. לא היינו פה? שיגרתי אותנו, לחצתי עליו שוב. Where are you talking? לחצתי עליו שוב והגענו לאידיאני. All we היי. we better יש לי כוס set up a לבה. camp for the night. לא, זה לי כוס- אוהל, אנחנו הקמנו מחנה. יש לי שיקוי. אני צריך כדורים, יש לך מחנה?
כן, אבל... אתה רואה, המיטות זה לשתיים, הנה, אמרתי לך. זה רק אני ואילי, אמרתי לך Who are דניאל you? שווה. Me? I'm the chief of the trade. אז מישהו צריך דקה לצאת. עמי, אתה יכול לצאת כי אנחנו מצטעים. לא, אבל מה, גם אני רוצה, זה דניאל אז פתאום. דניאל, צא דקה. Huh? דניאל, צא דקה שנישן. צא דקה שנישן, ואז יהיה בוקר. תלך שנייה, אילי. למה אתם לא זזים? אוקיי, נחזור אליכם דקה. אוקיי. דניאל, תחזור אליהם דקה. לא, אני לא עושה. למשל. היי, שלום אליכם. אוקיי. Right clicking with an empty hand. עכשיו צריכים לקחת איך אני מעלה פסיק? וואי, קרס לי מיינקראפט, מה? חכו, אל תמשיכו. תביא לי משהו לאלף סוס. איך אני מעלה? דקה, אני אביא לך, אבל קרס לי מיינקראפט. לא, יש לי נעים טאג, יש לי חבלים, יש לי סאדל, אבל איך אני כאילו... הילה פיצוץ. חכו, אל תתחילו, די, דניאל. איך אני מעלה סוס, דניאל? כן, אתה פשוט יושב עליו עד שהוא... אבל דניאל. הוא בסדר, אני לא נוסע לשום מקום. אנחנו מה אני נחזור עושה? אליכם. חזרנו אליכם בניסיון. אוי לא, סוס ברח, אילי! מה? הסוס שלי לא מסתובב. זוז השתגע. אילי, פאקינג סוס ברח. הסוס שלי לא משתגע. זה לא שלי, עשו שאני שלי. וואי, לב, הוא העיף אתכם. אני תקוע. שיגרתי אותך אליי. מי? מה לא לעשות את זה? נתקעתם. לא נתקענו, אפשר ללכת מהצד השני. מכאן. לא יהיה אפשר. רואה? יאללה, עמית, לא להתחיל. הנה, הצלחתי! עמית, קח את הסוס השחור, כי זה ההוא של דניאל. לא, אני רוצה את זה. לא אכפת לי. נו, מה זה משנה? יואו. דניאל, אתה יכול לקחת את הסוס השחור. תודה. יאללה, בוא נתחיל. היי, עמית, מה אתה מרמה? לא ככה. פה. איך מתחילים? רגע, מה המשימה שלנו? נו, לעשות תחרות. רגע, עוד לא. אתם שמים באונור הזה, יש לי 23 ולכן לי מסופר. סוס! דיגידן דיגידן דן דן דיגידן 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 דן דן. Will teach you how to ride in peace. Make sure you have plenty of ammunition. Keep בוא. me again when you are ready. דיגידן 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 דן אני דן. לוחץ על מסתורן. די, תפתחו אותי. די, זוז, עמי! יואו, זוז! מה אתה רוצה ממני? יאללה. ready or go. 3, 2, 1, go. היי, לא ראיתי, זה לא הוגן. מה אתה פאק? מה איך אני? מה זה? חכו. מה? איך אתה עולה את זה? מה זה איך אתה עולה? זה תחרות, עמית. אבל זה לא עלה אותי. שמעתי שאתה לא יודע. זוז, דניאל! פרינציפ? יאללה.
אני יודע, חכה. רגע, יש פה כזה שצריכים לצלוף בו. לא. אבל יואו, יא מניאק, אחי, זה לא ככה. לא עולה לי הסוס המזדיין הזה. אפשר לעבור? נו מה, סוס, איזה סוס? אילי, אתה צולף עכשיו. נראה לי. כן, להרוג מכשפה. זה מחשבה? חכו, אבל הסוס שלי לא עולה. יאללה, דניאל. או, מי ינצח? לא, מה זה? יש! מקום שני. יש! עד שהמדבר באמת. מה? What the fuck? הוא מת. מה? טוב, למה? אתה- אבל למה? לא. יואו, יא מניאק, אחי! הורדת לי את זה למינוס אחד חשוב. מה? עמית. הנה הגיע. נכון, צריך את הסוס. עידן. יש לזו שלי 1, 2, 3, 4, 5 חיים וחצי. הלך לי על הסוס. בוא נדבר עם הציב. איפה צ'יף? צ'יף שם. או, קל. מתי צ'יף יציב אותנו באתגר נגד הבוס? זה אולטמן, זה לא אולטמן. אני בא איתך. אני בא לצ'יף. מה תעשה? קח את הסוס שלך, אני אקח אותו. בוא חמוד, בוא. דניאל, לקחתי לך את הסוס, איפה אתה? הסוס שלך בידיים טובות. עמית, למה נסעת לי בעין? אני לא עושה, כולה צח.